שצריך לבנות תחנה מרכזית חדשה לפתח תקווה. תחנה מרכזית הישנה נבנתה לפני 60 שנה, היא כבר לא ראויה, היא לא מכובדת, מכוערת, מלוכלכת, לא משרתת את הציבור, ואנחנו הולכים שם לבנות תחנה סופר מודרנית, כמו בחוץ לארץ, עם בתי קפה, עם חנויות, עם... עכשיו, התחנה הזאת לא רק תשמש את האוטובוסים, אלא היא גם תהיה התחנה הסופית של הרכבת הקלה. הרי בונים את הרכבת הקלה שנוסעת מבת ים, תל אביב, רמת גן, בני ברק, פתח תקווה, היא תגיע, הרכבת תגיע לשם, ומה שאנחנו גם בונים את זה כך, שבעצם הקשר יהיה ישיר. זאת אומרת, מי שנגיד נוסע באוטובוס ורוצה לעבור לרכבת או להפך, יוכל לעבור מיידית, לא יצטרך ללכת רחוק, לא יצטרך ללכת בחוץ, כך שזה יהיה משהו שהוא סופר מודרני.